הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום, בעזרת השם, עמודים צד א', צד ב' וצד ג'. אנחנו נמצאים בעוד תקופים א', פה אנחנו ממשיכים את הרעיון של היכל זין של קודש הקודשים, שהוא למדרגת יחידה, שהוא מעל לכל הבחינות האחרות. זאת מבחינת האמונה הגדולה של מדרגת יחידה, שבאה מלמעלה, שהיא למעלה מאפשרות של האדם להגיע אליו בהשגה פרטית. אין השגת גוף בעניין הזה, אלא רק מציאות כזאת שקיימת, שאדם צריך לקבלה. היום קצת אנחנו רוצים להרחיב בידיעה הזאת של המקום הנפלא הזה, שכאשר מגיעים אליו, אז הכל מתוקן. הוא כמובן יבוא מלמעלה, זה לא מדרגה שאנחנו יכולים לקחת אותה בכוח, רק את ההכנות שהן ההכנות במדרגה השישית אנחנו יכולים לעשות כדי שמדרגה זו תוכל להגיע. אנחנו נמצאים בעוד קוף ממאלף. עוד נקודה שאני רוצה מבקש להדגיש מהשיעור הקודם, שדיברנו על ג' הבחנות בהם, או ג' פירושים למציאות שהקדוש ברוך הוא גוזר והצדיק מבטל, ולמדנו שכולם נוגעות לעניין אחד, והעניין הוא שצריך להעלות את הפרט לבחינת כלל. ואיך מעלים את הפרט לבחינת כלל? אז פירוש ראשון למדנו שהכל בעיני המסתכל, שהדינים שהם איסורים שהקדוש ברוך הוא גוזר, אז אם אנחנו מסתכלים ולוקחים את המקרה הפרטי לדבר כללי, רואים שזה לא כל כך דין. לא כל כך דין, זה אפילו רחמים. כשמסתכלים על המבט הכללי, אז האיסורים שהם רק מקרה פרטי, הם באו כדי לתקן דבר שלם. והם חלק מתיקון. והיות והם חלק מתיקון, לא מסתכלים רק על החלק, כשמסתכלים על הכלל, רואים שאין איסורים. מי עושה את זה? מי בתוך נפש האדם הולך להסתכלות כללית ולא רק לפרטית? זה מבחינת הצדיק. לכן הצדיק, הקדוש ברוך הוא גזר ונתן לנו ראיית הפרטים, והצדיק מעביר את זה לראייה כללית, בזה הוא מבטל את הדין של הקדוש ברוך הוא. עוד למדנו, בצמצום א', ניתן רצון לקבל ועל מנת לקבל. הצדיק עושה בעל מנת להשפיע, מבטל את הרצון לקבל ועל מנת לקבל, ועל ידי כך מקבל הערה שלמה. עוד למדנו בצמצום ב', שהקדוש ברוך הוא גוזר, הכוונה היא שעשה צמצום ב', והוריד את עולמות ביה, מה שלומדים פה, יחלות בריאה יצרה ועשייה, ומתחת לפרסה. הצדיק מעלה אותם להתקלות בזירת מידה צילות. עצם העלייה שלהם להתקלות בזירת מידה צילות, שזירת מידה צילות, הצילות מלשון אצלו, נותן אפשרות להסתכל במבט של כלל על אותם פרטים של ביה, בזה מתקנם ומבטל את הדינים. וכך בכל המקומות זה רק שלושה פירושים, אבל יש עוד הרבה פירושים, ועל כל מקום ומקום זה דרך הפירוש, שבבחינת צדיק שבא מביא את הפרט לכלל מבטל את הגזרה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו בעוד קוף ממאלף, כי גם נדע קורבנה סלקה ננה מסתפקין כל אחד ואחד, כדי כחזה לי וכאן בראותה, ולוואה בבסימו דשירתה, דעת כליל בדה, והי להיכלה בהיכלה, רוחה ברוחה, עד אם התחברן בדוחתיו, כדה כחזילי, שייפה בשייפה, והשתלימו דה בדה, והתייחדו דה בדה, עד דין ונחד ונהרין דה בדה. רואים את כל ארבע הבחינות פה, בואו נראה אותם למטה. עוד קוף מם א', כן זה שנעשה על ידי תפילת הצדיק, מה שלמדנו קודם, שהקדוש ברוך הוא והצדיק מבטל בתפילתו, כי בתפילתו מייחד ייחודים, וכל הפנים מאירים בשלמות. אותו דבר נעשה על ידי הקורבן. מה עושה הקורבן? העשן של הקורבן עולה, הוא מספק לכל אחד ואחד מה שהוא צריך כראוי לו, ממטה למעלה. הרוחניות של הקורבן, לא הבשר של הקורבן, הרוחניות שלו, השן שעולה. דיינו על דרך שנתבר לי בתפילת הצדיק והייחודים שעושה. ומסביר את עבודת הקורבנות דרך בית המקדש, דרך עבודת הכהן הלוי,
ואומר כך, והכהנים ברצון שלהם להעלות נערת רוח למעלה, זה התיקון שלהם, בתיקון, לא שהם עושים את הקורבן ושוחטים את הבהמה, אלא במה? בכוונה שלהם, ברצון שלהם להעלות נערת רוח למעלה. אז כהן זה צד הימין שבאדם שפועל בהשפעה, אבל לא מספיק הפעולה, לצריך הרצון של האדם להעלות נערת רוח למעלה. נקודה אחת. לוויים, מה התפקיד של הלוי? והלוויים בנעימת השיר שמזמרים רוצים להנעים לקדוש ברוך הוא בשעת הקרבת הקורבן, זה נכלל בזה. היינו הלוויים בכהנים והכהנים בלוויים, ימין ושמאל ושמאל וימין, כי הכהנים ממשיכים מבחינת ימין אמונה, והלוויים ממשיכים מבחינת שמאל הפרטים, הדין, ונכללים זה בזה, שזה בלי זה אין שלמות, כי אם יש רק אמונה אבל אין פרטים, אין שלמות, כי השלמות צריכה להיות גם מצד הנברא, צריכה להתקבל גם מדרגת חוכמה, כמו שנתבהר לעיל. ונכנסים היכל בהיכל, רוח ברוח, עד שמתחברים כולם על ידי זיווג די נשיקין, כראוי להם. איך? איבר באיבר. דיינו שעולים להצילות לזון, וכל בחינה מההיכלות מתחברת עם הבחינה של זירנפין בהתאמה. והשתלם מודה ודה, ומראה לנו פה את את הדרך של ההתחברות. ונשלמים זה מזה על ידי זיווג די יסודות. שמתי תהיה השלמות של הכל? על ידי זיווג די יסודות, אבל בתנאי שהוא מבטא את מה שקרה קודם. הוא מתייחדים, זה בזה עד שנעשים אחד, על ידי זיווג די נשיקין. ומהירים זה בזה על ידי החיבוק. אז אנחנו רואים פה שלושה שלבים. הערה, על ידי החיבוק. ייחוד, על ידי הנשיקין. ושלמות, על ידי היסודות. כמובן, ששום דבר לא מתבטל כאשר בא הדבר הבא. חיבוק, נשיקין וזיווג די יסודות. שם ג' מדרגות של הערה, התייחדות ושלמות. השלמות הוא בביטוי הכלל דרך פרטיו. קוף ממבט. בעצם מה אמר לנו בקוף ממא? הראה לנו שתפילת הצדיק יכולה לעשות גם על ידי עבודת הקורבנות. זה דיינו שגם על ידי המעשה עם כוונה אפשר לעשות כמו את העבודה בתפילה. שזה מעבודה יותר גופנית. כאשר עושים אותה בלי הכוונה הפנימית, אז יותר קשה להשיג דרכה. יותר קל להשיג דרך תפילה. ולכן זה שיש לנו תפילה היום מסודרת, יש בתפילה אפשרות גדולה להגיע לייחודים הללו. קוף באמת. כדין נשמת האלה עד יכולה. עד ימי לאלה ונאירלון. ואבו נאירין כולו. בוצינין בשלימו. כדקחה זה. עד דאו נאור האלה איתה. וכל האלה לגבי קודש הקודשים, והתברכה והתמליה, כברה דמיין נבין, ולא פסקין, וכל הוא מתברכן לאלה ותתה. קוף בבית הסולם. אז, מה זה אז? כאשר יש את הייחוד הזה למעלה, נשמה העליונה מכולם בא. זאת אומרת שיש תנאי. איך קוראים לתנאי פה? אז. מה זה אז הזה? מה קרה? אמרנו כבר מה קרה. היה חיבוק, נשיקין, ואז הגיעו לשלמות. כל זה מצד הרצון, מצד שש היכלות. אם עושים את זה בשש היכלות, אז יבוא האור מלמעלה, שהוא אור האיחוד השלם, אור הנשמה העליונה, שאין לנו השגה בה בכלל,
ותתקן את הכל, תאר את הכל בשלמות. אבל אם לא נעשה את התיקון למטה, אין לאן להגיע האור הזה. אם יגיע, לא יהיה לנו טוב איתו. אז נשמה העליונה מכולם באה מלמעלה, ומאירה עליהם, ומאירים כל הנרות. מי זה הנרות? הרצונות. שזה בחינת המצווה, כמו שלמדנו. נר מצווה ותורה אור. דיינו הספירות בהשלמות כראוי, עד שאותו אור, עברנו למוצדי בית, עד שאותו אור העליון יתעורר וכל ההיכלות נכנסים לקודש הקודשים. דהיינו לחל השביע, הנקרא קודש הקודשים. בסוד הזיווג, תשביעה בשביעה. שזה הזיווג העליון, מעל כל מההיכלות, ששת ההיכלות, שזה מדרגת הבינה. מעל מדרגת התפארת שהוא היכל הרצון. אבל זה רק בגלל שעשינו את העבודה הזאת בהיכל הרצון. וזה התנאי, זה האז שאמרנו. ואז במצב הזה, היכל השביע מתברך, הוא מתמלא כמו באר מים נובים ואינם פוסקים, וכל ההיכלות מתברכים למעלה ולמטה, ולזה קוראים עושר. עושר, לא סיפוק גופני, עושר רוחני עליון. איך אפשר לקחת את העושר הזה? איך אפשר? איך אפשר? אי אפשר, נכון. אי אפשר. אפשר? שיתנו לנו אותו מלמעלה. איך אפשר? לא יודעים, אפשר להכריח את העליון. אנחנו צריכים לעשות הכלה לזה. אם אנחנו נעשה את ההכלה בשש חלות הקודמים, ובמיוחד בהכל הרצון, אחרי כל ההכלות שעשינו, אז נוכל לעשות את התיקון כראוי. עוד גוף ממגימל. אחר אז הדרזין, הוא דלא התיידע, ולא היה בחוש בנה. ראו אותה, דלא התפסלה על מין. מה שים לגוי בגוויו, ולא התיידע, הוא ראו אותה, ולא התפס למינדה. וכדן כל הראו אותה חדה, עד אין סוף. וכל היו בשלמו, מטאטה ומלילה, ומגור לגור, עד יתביד כל אחד. קוף מגימל, קוף ומגימל הסולם. כאן סוד הסודות. אור ההודה לא התיידע, ולא נכנס בחשבון העשר ספירות. הרצון, שאינו נתפס לעולם, דיינו אור היחידה. למה הוא לא נתפס? כי זה בא מלמעלה. אין לנו ידיעה בזה, אין לנו אפשרות לקחת זה. כי עשר ספירות מתחילים מחוכמה. חוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, תפארת, נצחות, יסוד, מלכות. מים, כתר. לא בהשגתנו. לא מתחיל שם הרצון אפילו. זה מעל הרצון. נמתק, בסים, נמתק, מתבשם בתוכם. לפני ולפנים. ורצון ההוא של הכתר, שזה כל כולו השפעה, אינו נודע, ואינו נתפס אפילו במחשבה לדעת אותו. לא רק בגוף, גם במחשבה אפשר לתפוס אותו. ואז כל המדרגות מתייחדים, ונעשים רצון אחד עד אין סוף ברוך הוא. אבל הם כבר נעשו רצון אחד באחד השביעי, כן, אבל עכשיו נעשים רצון אחד, גם מצד האור שמאיר בהם. פירוש. שבית שאור היחידה מתמתק, הוא מתלבש לפני ולפנים של המדרגות. דיינו כולם מקבלים את ההערה הזאת בתוכם. לכאורה בתוכם. אין תוכניות כזאת שאפשר להגיד שהם השיגו את זה. דרך אגב נראה שזה מהיר, אבל זה לא נקרא ממש בתוכם. מתייחדים בהערתו כל המדרגות, ונעשו רצון אחד מיוחד עד אינסוף. שלמות של עושר. והכל הוא בשלמות
מלמטה ומלמעלה. מלמטה ומלמעלה, דרך אחת. ומפנימי לחיצון, דהיינו פנימי פנימיות, עוד שנעשה כולם אחד. פירוש. כי בבית דרכים מתחלקות למדרגות זו מזו. או בדרך עליון ותחתון, שמי המשובח? העליון. והגרוע ממנו הוא התחתון. זה דרך אחת, עליון ותחתון. דרך שנייה, פנימי וחיצון. מי יותר משובח? עליון יותר משובח ותחתון, אבל פנימי וחיצון מי יותר משובח? פנימי, נכון. שכל המשובח מחבר הוא יותר פנימי, ואומר, שעל ידי התלבשות תורה יחידה, נעשים כולם אחד. מי זה כולם? גם הפנימי וגם החיצון. והחיצון לא פחות משובח מהפנימי. והתחתון לא פחות משובח מהעליון. כולם אותו דבר. הן המתחלקים בדרך עליון ותחתון, והן המתחלקים בדרך פנימי וחיצון. הכל אחד. אם כך, אז כולם נעשים אחד, וזה נקודת שאיפה שצריכה להיות לנו. נקודת ההשוואה הזאת צריכה להיות לנו מתוך החשבה של המטרה העתידית. דהיינו, אם אנחנו יודעים שעליון ותחתון שווים, אבל בדרך הם לא שווים, אז צריכים לעשות שיהיו שווים. במה יהיו שווים? כל פעם נשאף לזה יותר. כאשר מתייחסים לנקודה פנימית, שם נוכל לראות את ההשוואה. כשהם מתייחסים לאותו דבר מבחינה חיצונית, למשל עליון ותחתון מבחינה חיצונית, או פנימי וחיצון מבחינה חיצונית, הם בטוח לא שווים. הם גם לא נראים כשווים. ההתייחסות אליהם לא כשווים. אבל תהיה לנו שאיפה להביא אותם להשוואה. איך? על ידי כל התיקונים של שאר ההיכלות. והתיקונים ישאפו לנקודת ההשלמה הזאת שמתבטאת בשלמות שלהם, דהיינו בהשוואה שלהם. של פנימי וחיצון. איך חיצון יכול להיות שווה לפנימי? אם יש איחוד ביניהם, הם יהיו שווים. אם אין איחוד, חיבוק, איחוד, נשיקין, אחדות, הערה משותפת, הם לא היו שווים. כאשר מביאים את הפרטים לכלל, אז הם יהיו שווים. אבל כאשר כל אחד מתגדר בפרטיותו, אין השוואה. לכן השאיפה שלנו לבוא לאותה השוואה. זה לא אומר שאנחנו נחיה אותה בכל מקרה. אבל אנחנו נחפש איך יום ראשון שווה גם לשבת. אם נפעל בו לקראת שבת, אז נוכל לעשות גשר להשוואה הזאת. עד שיהיה עולם שכולו שבת. אבל זאת השאיפה שלנו. עד שאפילו הגויים והיהודים ישתוו באהבת השם. כי הצורה משתפת. ולא נשווה אותם בחומר. נשווה אותם בצורה. ואז יהיה תיקון שלם. קוף במדלת. היי ראותה לא היי לגו אף על גב דלא התיידע. עד דחול האישתלים והתנער בקדמיתה בכל הוסיטרים. כדן בשים ההורא אותה ולא התפסלגו בגוב אסתים. וכדן זקה חולקי מנדי דבק במרי. באיש אתה זקה היו לילה, זקה היו לטאטה. עלי כתיב, ישמח אביך ואמך ותגל יולדתך. קוף במדלת הסולם. הרצון ההוא דהיינו אור היחידה הנעל אינו מתלבש בפנימיות המדרגות. למה? הוא צריך להתפשט. מה זה לא מתפשט בפנימיות? אף על פי שנשאר בתוכם בלתי נודע. עד שכולם משלמים מתחילה ומהירים בכל הבחינות, הן מבחינת הערת החוכמה והן מבחינת אור החסדים. דיינו, יש קודם כל את התיקון בהיכל הוו, היכל הרצון, שזה התנאי, היכל הרצון שהוא בבחינת התפארת, זה התנאי כדי שיוכל האור הזה להעיר. מהו התנאי? הייחוד הגדול שעושים ברצון. לכן הוא אומר, אחרי שנשלמים ברצון הזה, אז מתמתק הרצון ההוא, שאינו נתפס ומתלבש בפני פנימיות בדרך סתום. זאת אומרת, משהו לא, אינו מתלבש בפנימיות, אם לא יעמוד בתנאי.
אם יעמוד, הוא בטוח, יתלבש, לא בטוח. אולי בטוח, אבל לא חייב. ואז, אומר, מה זה ואז? אז, אם עמד בתנאי, אשרי חלקו. מי שיתדבק בשער ובריבונו, הוא שלם למעלה ושלם למטה, שלם בפנימיות ושלם בחיצוניות. עליו כתוב, ישמח אביך ואימך, ותגל יולדתך. דהיינו, הגיע לאותה שלמות שהגיע לתכלית של לידתו. כך שהמחבר את הרצון והתכלית. קוף באמת. תחזי. כיוון דחולו ישתלם עוד עבדה, והתקשר עוד עבדה בקישור אחדה, ונשמת האילנה ירלון מסיתר דלילה, וכל הנאורין אינון בוצין אחדה בשלימו, כדן רב אחדה דמחשבה יתפס, נהירו דלא יתפס, ולא התידע. בר האורר עומד דמחשבה תפיס, ולא ידע מה תפיס, אלא דהתניר והתבשם. האורר עוד דמחשבה, והתמליה כולה, והשתלם כולה, והתנאיר והתבשם כולה, כדקאיות, ועל דקטיב, אשרי העם שככה לו. עוד קוף ממהי. בואו, כיוון שכולם ישלמו זה מזה ונקשרו זה בזה בקשר אחד. הוא נשמה עליונה דיינו בינה מהירה מלמעלה וכל המאורות הם נר אחד בשלמות. אז רצון אחד של המחשבה תופס את האור שאינו נתפס ואינו נודע. פירושו אור החיה. נעיר הוא דלא יתפס, אז רב אחד עדי מחשבה זה אור החיה, שזה רצון אחד של המחשבה. הוא זה שיכול לתפוס את אותו נעיר הוא דלא יתפס, אור היחידה, ואומר שהם מתלבשים זה בזה, אור יחידה שהוא כמו אור אינסוף, בתוך אור החיה. כמו שאמר בחלק א' בתלמוד עשר ספירות. שהסביר לנו מה זה מוחד האוויר. אז המוחד האוויר, שזה חסדים, מלבישים את החוכמה, וחוכמה מלבישה את האינסוף. אותו דבר פה. מדרגת החוכמה היא זו שזה בהיכל התפארת, שזה רצון הרצונות, הוא מאפשר שיתלבש שם אור היחידה. בלי זה אין תפיסה. דיינו רצון שלם מאפשר את התלבשות התכלית העליונה שאור היחידה, העושר המלא, שרצה להטיב לנבריו ברצון שלם. איך יהיה רצון שלם? שכל הרצונות יחד יעבו יחידה אחת. דיינו שלמות הרצון הוא קודם והוא תנאי לכך שיהיה מלמעלה. לכן העבודה העיקרית היא על הרצון. כאשר יש שלמות ברצון, אז ממילא באור היחידה. אם רוצים להשיג את אור היחידה בלי שיש למות הרצון, הוא יבוא לרצון נפרד, והוא ידגיש עוד יותר את הפירוד, והוא יגרום לשבירה. לכן אין מה לרדוף אחרי האושר. הוא יבוא ממילא, כאשר תהיה שלמות הרצון. פירוש. כי ממשיך לבאר עניין התלבשות אור היחידה, שאומר שהוא מתבטק בפנימי פנימיות, בדרך סתום, כנעל בדיבור הסמו. הוא מבאר כאן, את סדר הלבשתו. של מי? ואומר, כי אחר שנשלמו כל ההיכלות, כל ההיכלות הכוונה עד היכל הרצון, היכל התפארת, שהוא היכל השישי, ונשמה העליונה שהיא בינה מהירה בהם, אז מתלבש אור החיה מכונה רב אחד עד המחשבה. רצון אחד עד המחשבה. תוך אור הנשמה, ואור היחידה, תוך אור החיה. ונמצא אור חיה, תופס בתוכו את אותו אור שלא נתפס, שהוא אור היחידה. אמנם אף על מי שאור היחידה מתלבש באור חיה. עדיין, הוא מאיר בו בדרך סתום. כנעל בדיבור הסמוך. מה זה בדרך סתום? שכל פעם שהוא מאיר בו זה תמיד צריך לבוא מלמעלה. אתה אף פעם לא יכול לתפוס אותו מצדך אתה. זה נקרא בדרך סתום. שלך אין תפיסה בו. תמיד יש שיהיה משהו מעליך.
מלבד שהרצון במחשבה הוא דיין לאור החיה, מלביש, לאור היחידה, תופס ואינו יודע מה שתופס. דיינו מחמת שמיר בו בדרך סתום. אלא שהרצון למחשבה מהירה לידו מתמתק כמנו מתוך שמלבישו. זה נותן לו איזשהו תיקון שהמחשבה הזאת זה אור חוכמה. אור חוכמה זה אור של עושר. אבל הוא לא עושר, הוא לא עושר מוחלט. אור היחידה עושה אותו לעושר מוחלט. הוא לא משנה אותו, את טיבו. מצד השתתפות התחתון. אבל הוא עושה אותו עושר מוחלט. וכולם מתמלאים באורו, וכולם משלמים, וכולם מהירים על ידו, ומתמתקים כראוי, ועל זה כתוב, אשרי העם שככה לו. מה זה ככה? שאור היחידה מהיר בו. אור, יש איזה הבדל שאנחנו יכולים לתת בין יחידה לחיה? מדרגת יחידה זה הוביות מבחינה ד', מדרגת חיה זה הוביות מבחינה ג'. קוף מבר. מן דזכה לידיו כבי מראי, כי היי גבנה, ירי תלמין כולו. רחימה לאלה, רחימה לטאטה, צלותי לה, צלותי, לה אדר הרקנה. די תראתי כבי מראי, כברה כמי אבוי, ואבית לה יראו אותה בכל מדי יצטריך. ואם תהי שואלית על כל ביריין, יהיו גזיר, וקדוש ברוך הוא אבית. עלי תיב, ותגזר עומר ויקום לך, ועל דרכיך נוג האור. גוף ומבב הסולם. מי שזוכה להידבק בריבונו בדרך זה הנזכר, בתיקון הרצון השלם ואחר כך התפשוט או היחידה בו, יורש כל העולמות, הוא אהוב למעלה ואהוב למטה. תפילתו אינה חוזרת ריקם. מה זה תפילתו? מה הוויה ליבו? שם תפילתו אינה חוזרת ריקם. דיינו, הכלי הזה שיוצר בליבו מתמלא באור. זהו מתחטא לפני ריבונו. מתחטא הכוונה שכל החטאים נעברים ממנו. כבן המתחטא לפני אביו ועושה לו רצונו בכל מה שצריך. כבר לא מוצא נדלת. ואימתו מוטלת על כל הבריות. הפרטים, אימתו הכוונה יראת הרוממות. כמו שנאמר על אדם הראשון, שכולם היו יראים מפניו. הוא גוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. מה הכוונה הוא גוזר? הוא גוזר הכוונה היא, הוא רואה את הפרטים, ומביא את צד הרצון. הקדוש ברוך הוא מקיים לתת את הערת היחידה באותו רצון. עליו כתוב, ותגזור אומר ויקום לך, ועל דרכיך נוגע אור. ובזאת נשלם באור היכלות. שאלות חזרה, שאלה ראשונה. במה שונה באופן מהותי, היכל השביעי מכל ששת היכולות הקודמים? שאלה השנייה, איזו הערה ומה היא עושה בנפש האדם נותן האור של היכל השביעי? שאלה שלישית או מטלה שלישית, סכם בטבלה עם לפחות שישה ערכים את כל ההיכלות.